שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך ההורים שבינינו שבזכותה נזכה בעזרת השם ובישועתו לילדים מחונכים להפליא. והנה שאלה שלכם, מה עושים עם ילד מעל גיל חינוך שלא מגיע לתפילות בבית הכנסת? ליל שבת בבוקר, האבא מבקש בצורה יפה, מנסה להרים קצת ווליום וטונים, והנה הבן אומר, אבא, אני לא רוצה להגיע, בשבוע הבא אבוא. ובשבוע שלאחר מכן הוא אומר זאת שוב כאילו קיבל על עצמו להגיע רק בשבוע הבא, כאשר לעולם השבוע הבא לא הופך להיות השבוע הזה. שימו לב טוב מוריי ורבותיי, המטרה הראשונה שלנו בחינוך היא לא להשניע לילדים שלנו את הדברים הטובים שאותם הם אמורים לבצע יום יום בשעה שעה. כלומר, לא משנה מה יקרה, התפילה הזו פחות חשובה לי מכל תפילות החיים של הילד. אם בזכות האלימות המילולית שלי, אני אזכה לגרום לו לבוא איתי כעת לתפילה, ובעקבות כך לסנוע את המושג שנקרא תפילה, או בכלל ביקור בבית הכנסת, הרי שהפסדתי במערכה ולא ניצחתי. הדבר הראשון שדרוש הוא לומר לילד, אין שום בעיה. אם אתה מרגיש שלא בנוח, אם יש לך סיבה כלשהי שבגללה לא תרצה להגיע לבית הכנסת, אני איתך ואני לא רוצה שתבוא לבית הכנסת. כי אם זה גורם לך הרגשה רעה, בשום פנים ואופן לא ירצה שתהיה לך בני היקר הרגשה רעה. זהו סעיף א'. אולם סעיף ב' אמור להגיע לאחר מכן, לא בשעת מעשה. לאחר מכן, כאשר הילד יושב בשולחן שבת רגוע ושלב, פוצח איתו האבא, או לחילופין האמא בהתאמה לפי רגשותיו של הילד, ואומרת לו, בני יקירי, מה מעיק עליך כל כך בבית הכנסת? מה לא מוצא חן בעיניך? אולי יש משהו שמפריע לו? אולי מישהו צוחק עליו שם? אולי התפילה ארוכה מדי למושגיו הקטנים? אם מצאנו בעיה כלשהי וניתן לפתור אותה, הרי שהרווחנו. ואם לא, עוברים לשלב ג'. שלב ג' אומר, אם אין בעיה כלשהי, אלא סתם הילד לא רוצה ללכת לבית הכנסת, כי הוא לא מבין את החשיבות. וגם המוח הקטן בגילו הצעיר לא אמור להבין יתר על המידה את חשיבות התפילה. אנחנו מבינים שניתן וצריך לגרום לילד להגיע בגלל סיבות אחרות. ממתק, הסבר כלשהו על מעמד רוחני או גשמי אותו הוא ירוויח כאשר יהיה לבית הכנסת, חזן שהוא יהיה בפסוקי דזמרה, או כל דבר אחר שאנחנו יודעים שהילדון שלנו אוהב מאוד מאוד. כאשר מצאנו את הדבר, הרי שהענקנו לו אותו. אין ילד שנולד ללא תאווה למתוק ולכבוד. כולנו היינו כאלה, ועד היום רובנו נשארנו כך. אם מצאנו את הנקודה שמוצאת חן בעיני הילד וגרמנו לו להגיע לתפילה באהבה, הרי שבאמת ניצחנו יחד עם הילד גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.